שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על חרדת טיסה. חרדת טיסה שמתפתחת באמצע החיים, משהו שלא היה לבן אדם לפני ופתאום התחיל לו. הרבה אנשים שחווים דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה או התקפי חרדה, פתאום מפתחים גם חרדת טיסה, משהו שלא היה להם לפני, והם לא יודעים למה זה קורה ומה לעשות ומה. עכשיו הם לא יוכלו יותר לטוס? אז בואו נדבר על למה זה קורה ומה אפשר לעשות. בואו נעשה קודם כל פתיח קצר ונתחיל. חרדת טיסה שמתפתחת ככה סתם באמצע החיים. הרבה פעמים אנשים שסובלים מדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה או חרדות באופן כללי, פתאום מפתחים גם חרדת טיסה ולא מבינים למה זה קורה להם. או שאנשים שפתאום מפתחים חרדת טיסה ככה משום מקום. זה נחשב יותר פוביה. ואם אתם סובלים אך ורק מחרדת טיסה, אז הייתי ממליצה לכם ללכת לטפל בפוביות ולפתור את זה. טיפול פשוט. יש דמיון מודרך, יש כל מיני, יש CBT, יש כל מיני. תבדקו טיפול בפוביות. אפשר לפתור את זה ולחזור לטוס בלי שום בעיה. כנ"ל לגבי חרדה מכלבים, ממחטים, מגבהים, כל מיני פחדים שהם מאוד מאוד ספציפיים. זה נקרא פוביה, כי זה פחד ממשהו מאוד ספציפי. אנשים שחוו בעבר דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, או שחוו חרדות, בדרך כלל פתאום יפתחו גם חרדה מטיסה. בדרך כלל זה קורה מכמה סיבות. הסיבה העיקרית שזה קורה, זה כי אנשים מפחדים של מה אם יהיה לי התקף חרדה, או מה אם אני ארגיש פתאום ממש מנותק, אני אהיה במטוס, או אני אהיה בשדה תעופה, או אני אהיה בחול. אני לא אוכל לחזור הביתה למקום הבטוח, הנוח והמוכר שלי. ואז זה הפחד לטוס, כי מה אם יהיה לי פתאום התקף חרדה? מה אם אני ארגיש לא טוב? מה אם אני ארגיש פתאום מנותק? איך אני אוכל לחזור חזרה לבית שלי, למקום שבו אני מרגיש טוב, שקט ורגוע? דבר נוסף שיכול לקרות זה אנשים שפוחדים מטיסות, כי הם פוחדים שיקרה משהו למטוס, ואז ככה הם ימותו או משהו כזה. חשוב להבין שלגבי הפחד הזה, שהמטוסים הם מאוד בטוחים. יש מלא מערכות חירום, המטוס עובד כמעט על אוטומציה, הטייסים לא באמת ככה יושבים ונוהגים, הוא עובד ממש כמעט 100% על אוטומט. יש שני טייסים שמנחים את זה, יש אנשים שמפקחים על הטיסה, יש קשר עם מוקדי הפיקוח. בנוסף, אם אתם תסתכלו במטוס, יש למטה יציאות חירום שהן זוהרות. מי שיצא לו פעם לשבת ליד יציאת חירום, אז הוא יודע, ככה הדיילת מסבירה לו שבמידה ויש מקרה חירום, צריכים לפתוח את שתי דלתות החירום לצאת, ואז נפתחת מגלשה להתגלש החוצה. יש גם מלמעלה יורד וסט שאפשר לנפח אותו, שאם נוחתים בלב ים, אז שיש לכולם וסט לצוף בים. יש גם מסכות חמצן. אז באמת, כמות ההיערכות שיש במטוס למצבי חירום, אין מה לדאוג. אחרת, מי היה עובד כדייל או דיילת? מי המשוגע שהיה עושה את זה אם זה היה כל כך מסוכן? אז באמת, שלגבי זה, אין מה לדאוג. הסבירות לתאונת מטוס היא מאוד מאוד נמוכה, וגם מבחינה סטטיסטית, כמה תאונות מטוס יש לנו לעומת תאונות בכביש. אז הכל בסדר. בנוסף, אם אתם עדיין חוששים, אז יש את כל ההסברים לגבי מה עושים במצבי חירום, במטוסים, איזה פעולות יש בתוך המטוס שנועדו להגן על הנוסעים. אתם יכולים לראות את זה, יש הסברים של זה באינטרנט. גם כשמתחילה הטיסה, בתחילת הטיסה מסבירים מה עושים במקרה חירום, מה עושים עם הווסטים, מה עושים עם המסכות, וגם מסבירים שצריך קודם כל לשים, אם יש לידכם חסרי ישע, אם זה ילד או אדם מבוגר, מישהו שלא יכול לדאוג לעצמו, אתם צריכים קודם כל לשים את זה על עצמכם, ואז לשים על החסר ישע, בגלל שאם אתם תשימו על החסר ישע ואז ייגמר לכם האוויר או משהו כזה, החסר ישע לא יוכל לשים את זה עליכם. לכן חשוב קודם כל לדאוג לעצמכם, ואז לעזור לחסרי ישע מסביב.
בכל מקרה, זה לגבי מה יקרה אם יקרה משהו נורא למטוס וכאלה. סבירות מאוד מאוד נמוכה, תחשבו על זה, כמה אנשים טסים כל יום, כל שנה, כאילו אלפים, מיליונים, ולא קורה כלום, אז הכל בסדר. עכשיו בואו נדבר על הפחד של מה אם יקרה לי משהו רע, מה אם אני אקבל התקף חרדה או ארגיש מנותק, ארגיש לא טוב ואני אהיה בטיסה, מה אני עושה? אז קודם כל אנחנו ממקדים את המחשבה שלנו בלמה אנחנו רוצים לטוס. מה יהיה כל כך כיף בלטוס? מה זה ייתן לנו זה שאנחנו נטוס? מה אנחנו נשיג? קניות, שופינג, אני אעשה בטן גב בים, בריכה, אני אראה מקומות יפים, נשתה קפה במקומות מגניבים. למה אתם רוצים לטוס? בואו נתמקד בזה ולא בפחדים. דבר הבא, מה אפשר לעשות במידה ויש התקף חרדה, או במידה ויש תחושה מאוד חזקה של ניתוק? זה בדרך כלל עושים באחד על אחד, כי לכל בן אדם נכון משהו אחר. יש אנשים שמבחינתם, אוקיי, אני אקח קלונקס וזהו, אני אלך לישון. יש אנשים שמבחינתם יש להם את המוזיקה שמרגיעה אותם, שמים את המוזיקה וזהו, נרגעים. כל אחד במה שנכון לו. כל תהליך פרטני שאני עושה עם אנשים, אז בדרך כלל אנחנו מוצאים את הדבר הזה. אגב, לא צריך להיות לזה המון מפגשים, בדרך כלל זה מפגש 1-2 של הכנה לפני, ויוצאים לדרך. כמובן שזה גם תלוי עד כמה המטפל מכיר אתכם. כי לבוא רק לפגישה אחת, ושהיא לפני הטיסה, יהיה קשה למטפל באמת להכווין אתכם, או למאמן, להכווין אתכם מה לעשות בדיוק, כדי להגיע לטיסה מוכנים וליהנות מהטיסה הזאת. אגב, אם חוויתם חרדות או דפרסונליזציה, דריאליזציה ואז אתם טסים, הטיסה הזו יכולה להחזיר לכם את הביטחון, את הוודאות שאתם יודעים להתמודד עם כל בעיה. כי אם אתם תצלחו את הטיסה הזו בצורה טובה ותהנו ממנה, אתם תחזרו עם תחושות של הנאה ותגידו וואו, איזה כיף, חיים מדהימים, אני אמיצה, עשיתי את זה, עברתי את זה. זה יכול להיות מקפצה ממש טובה לאנשים, באמת פתאום להרגיש שחרור והקלה. אממה, אם אתם בשיא החרדות ובשיא התחושות של הדפרסונליזציה ודריאליזציה, אל תעשו את זה רק בשביל הקפיצה, כי יכול להיות שזה יעשה פעולה הפוכה, כי אתם לא תגיעו עם כלים להתמודד עם זה, אתם לא תהיו חזקים מספיק לעשות את הדבר הזה, ואז אתם רק תסבלו כל הטיסה וכל הבילוי, ואתם לא תצליחו באמת להיות נוכחים, אתם תרגישו מנותקים, ואז זה סתם יעשה לכם ממש רע. אז לא לעשות טיסה בכוח, צריך להגיע במצב שהוא קצת יותר מאוזן, ואז אנחנו מתרכזים בדברים הטובים, אנחנו באים כלים מוכנים להתמודדות במידה ויהיה לנו התקף חרדה. ככה גם זה ייתן לנו שקט נפשי שיש לנו את הפתרון. דבר נוסף, בדרך כלל הרצון הוא לחזור הביתה. הפחד זה מה אם אני ארגיש לא טוב, אני ארצה לחזור הביתה ואני לא יכולה, אני בחול, אני מרחק של טיסה. אז במקרה הזה אנחנו רוצים להבין מה זה בית בשבילנו. למה הביתה? כי זה מוכר, כי זה נוח לנו, אוקיי. אבל מה זה נותן לי במשהו היותר פרקטי? מה זה נותן לי? לפעמים מה שנותן לי זה נותן לי שקט. אני יכולה להיכנס לחדר, לסגור את הדלת ויש לי שקט. אני לבד עם עצמי בשקט, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אני יכולה לישון, אני יכולה לקרוא ספר, אני יכולה לפתוח את הטלפון. אוקיי, מעולה. זה יכול לעזור לך לעשות מה שאת רוצה. יופי. אז בואי נבין איך בחופשה הזאת, איך במטוס, איך בכל מקום את יכולה לעשות מה שאת רוצה. בלי לחזור הביתה. את צריכה רגע שקט? אוקיי, אז בואי נבין איפה יהיה לך שקט במטוס. את יכולה להיכנס לשירותים, את יכולה לעצום עיניים. גם במטוס אנחנו לא כל כך מתקשרים אחד עם השני. כל אחד בכיסא שלו, בפינה שלו, רואה טלוויזיה. את יכולה להכין לך לפני זה פלייליסט של מוזיקה. במלון, אוקיי, את יכולה להיות בשקט במלון. את יכולה להגיד לחברות, לחברים, תלכו לבד, אני רוצה היום להישאר לנוח. את יכולה להכין אותם לזה מראש, להגיד להם, תראו, יכול להיות שנתפצל, אני רוצה שזה יהיה בסדר מבחינתכם. זאת אומרת, אנחנו עושים הכנה, להבין מה את או אתה צריכים, ולהכין את זה מראש. למה? כדי שיהיה לנו פתרונות לדבר הכי גרוע שיכול לקרות. כי בסופו של דבר, אף אחד לא יכול להבטיח לכם שלא יהיה לכם התקף חרדה שם. אז אנחנו לא נעבוד וננסה לשכנע את עצמנו שלא יהיה התקף חרדה והכל יהיה בסדר, כי זה יוצא לנו המון אנרגיה, ואז אם יהיה התקף חרדה, אנחנו לא נדע מה לעשות, אנחנו נאבד שליטה. אז אנחנו רוצים לחשוב מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות, ובמידה והוא יקרה, מה אנחנו עושים? ואז כשיש לנו את הפתרון, אז אנחנו הרבה יותר רגועים, אנחנו לא חוששים מזה. ואני גם אגיד לכם את זה ככה,
ברוב הפעמים זה לא קורה. ברוב הפעמים ברגע שיש לנו את הפתרון, אז לא באה חרדה. לא מלחיצה אותנו, לא מפחדה אותה, אנחנו לא חושבים עליה בכלל. אז אם יש לכם טיסה בקרוב, תעשו את הדברים שאמרתי בסרטון. אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי כאן בתגובות, אני אעשה לי סרטון או פשוט אענה לכם. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יעזור לעוד אנשים. וכמובן, נחצו להירשם כמנוי כל יום שאני עולה סרטון חדש בערוץ. אני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!